פעם הבאה שבה אתם תוכלו לפגוש אותי לא מרצה את ההרצאה הזאת כי היא לא תורצה יותר אף פעם. אז ככה, הם יוצאים מריבלין והולכים להם בהרגיון, דרומה, עולים על ההר שלג, יורדים מההר, נתקלים בזאבים, בורחים מהזאבים, מגיעים לשערי מוריה, הצופה על המים, בורחים מהצופה על המים, דרך שערי מוריה, מתחת להר, הולכים, פוגשים באורקים, בורחים מהאורקים, פוגשים בבלעות, גנדלף נופלים בבלעות, יוצאים מהצד השני, מגיעים ללורן, מנוחה, חודש שלם מנוחה, יוצאים מהצד השני של לורן עם סירות, חותרים במורד הנהר דרומה, חותרים, התקפה החבורה מתפצלת, אנחנו עם לגולס יחד עם גימלי והארגורים, רודפים אחרי האורקים שתפסו את מרי ופיפי, הם רצים את כל רוען, רצים ברגל, רצים, פוגשים את יורמר, עולים על סוסים, דוהרים, מגיעים לפנגו, פוגשים את גנדלף, דוהרים חזרה, דוהרים, חוצים את הנהר, מגיעים לאדורש, גנדלף משה שתאודן, אוספים את הגדוד הרועי האחרון, יוצאים לקראת הם, קרב גדול, ניצחון, נכין שארית היום יבא, מה עושים? יוצאים עכשיו צפונה, יוצאים לאייזנגרד, מדברים עם סארומן, מקבלים פלנטיר בראש, חוזרים דרומה, מגיעים לקראת הם, נתים עוד חצי יום וממשיכים לדון ההר, פוגשים את העובד, נפרדים מהעובד, ומגיעים לדרכי המתים, מתחת להר, הולכים לצד השני בערך ארגון מזמן את המתים, ומשם הם דוהרים את כל גונדור דרומה, עד פלארגיר, שם המתים מנצחים את הצי, ארגון מאייש את הצי, ועכשיו הם חותרים במעלה הנהר, צפונה הרבה יותר קשה, חותרים, עד שמגיעים לפלנו, קרב גדול, ניצחון גדול, שבוע משקיפים מהחומות של מינוס, תראי, אנחנו עם לגולס יוצא עם צבא המערב, דרך חוסגיליה, משקיפים על מינוס מורול ובעיטיליה צועדים צפונה, הולכים, מגיעים למורולם, קרב אבירים, ניצחון גדול, הטבעת מושמטת, הסיפור נגמר, כמה זמן זה לקח? דקה, בקיצור, תבואו, יהיה סבבה. מה אתם עוד רוצים?